יושב בסדר יום, בצל שנה יתלונן. אוכל אדוני מחסיר, צדתי אלוהי אבטח בו. אוהל איש נכבד. כי הוא יצילך מפח יחוש. אנו מלווים למנוחת עולמינו את ראש הממשלה האחד עשר של מדינת ישראל, האלוף במילואים אריאל שרון. אדוני למית ולהחיות, אשר בידך פקדון כל רוחות. יהא שמי רבה מבורך לעולם ולמי עולמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר. כדאי שמי רבה, ואומר דברי כאותי, ומליך מלכותי, ויצמח קורקני, ויקרב משיחי, ובחיי חון, ובחיי חון, ובחיי לכל בית ישראל.